הבא שיכבד אותנו בדבריו, חיים דיין, עובד סוציאלי קליני ודוקטורנט, יושב ראש מכון קשב, התמחות הפרעת קשב וריכוז, טיפול רגשי, נוער ומבוגרים, חבר איגוד עניו. הבמה מחכה לך. צריך לקוות שיתקלקל לי כמו שיתקלקל לך. איפה אתה? אבל גם שמתם לב שהדקות האלה עוברות מהר? בדרך כלל הזמן עובר לי לאט, אבל שאני יודע שאני צריך להכניס רעיון שבנושא שאני שקוע בו, עסוק בו, כן, ADHD, ופתאום זה נראה, זה רץ מהר. ואיך אתה מכניס רעיון כל כך גדול לתוך מיטת סדום של 6 דקות? זה מאוד קשה. אתה יכול ליפול לשתי כיוונים, או להגיד, טוב, אני אגיד איזה משהו כזה בחטף, ואני גומר ולא, מסיים מהר, או שאני, תקטעו אותי באמצע. אני משער שזה מה שיקרה. לא תצטרך למשוך לי, איפה אתה? אני אנסה אבל להגיד משהו שאמר לי הרב אבי אברהם באחת ההרצאות בשם רב מוישה שפירא. וזה רעיון מאוד עמוק, אם אני אצליח להסביר אותו ב6 דקות האלה, אני חושב שאני אוכל מאוד לעזור לכם בעבודה שלכם, כי כפי שאתם יודעים, ואם יהיה זמן אני אתמוך את זה, מרבית הנערים שאתם עובדים איתם זה נערים עם הפרעת קשב. בסדר? זה נבדק בכל העולם, אנחנו בדקנו את זה גם פה בישראל במחקר שעשינו עכשיו בשנה האחרונה. רוב הנערים שאתם תטפלו בהם זה נערים עם הפרעת קשב. ורב מוישה שפירא אמר דבר כזה, הוא אמר נער עם הפרעת קשב, אם לא יזיק, לא יועיל. בסדר? כן? על משקל, אם לא יועיל, לא יזיק, אבל אם לא יזיק, לא יועיל. שלום. אז אני אנסה להגיד משהו קטן על הדבר הזה, על ההפרעה הזאת. אני אגיד לכם מה אני רוצה לנסות לשכנע אתכם. שהפרעת קשב זה לא איזושהי מחלה ספציפית שקשורה לריכוז או לאיפוק או לדחיית תגובות, אלא זה משהו שמקיף ואופף את הבן אדם, שזה מנהל אותו, זה דרך חיים שלו, זה הבן אדם, זה האישיות שלו, בסדר? אבל מה זה הדבר הזה? מה המשמעות של זה? אם אני חושב על החוויה שלי, על לדחוק רעיון מאוד גדול לתוך 6 דקות, אני חושב שהם צריכים, אנשים עם הפרעת קשב, לדחוק את עצמם לתוך כללים, לתוך מסגרת, לתוך נורמות. זה הסיפור שלהם. עכשיו זה סיפור שמעסיק את כולנו. כל בני האדם הם מחוברים, עולם פנימי בלתי מוגבל. כן, תחשבו, אתה עוצם את העיניים ואתה נמצא בכל מקום. עולם חיצוני מאוד מוגבל, אם אני רוצה ללכת לאיזה מקום אני צריך לצעוד. כל בני האדם נמצאים עם התאונה הזאת. בין חלק אחד בעצמם שהוא לא מוגבל לחלק אחר שהוא מאוד מאוד מוגבל. זה נקרא מצוקה קיומית. יש מצוקה שנובעת מתוך איזושהי תקלה. בן אדם חולה בדיכאון, בן אדם אין לו מה לאכול, הוא במצוקה. יש מצוקה שהיא קיומית ומעצם זה שאתה קיים בעולם הזה. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. הוא בן אדם מחובר מעולם פנימי בלתי מוגבל, עולם חיצוני מוגבל. רוב האנשים לומדים להתמודד עם הדבר הזה. מעט האנשים, אותם אחוזים, אגב בציבור החרדי יש אחוז הרבה יותר גבוה של הפרעת קשב, מעניין למה, מתקשים להתמודד עם הדבר הזה, והם צריכים כל פעם מחדש ללמוד את הדבר הזה. כל פעם מחדש הם לומדים שהם מוגבלים. אז בשביל מה הדבר הזה? בשביל מה הדבר הזה? מה טוב בזה? תחשבו רגע שהחלק הבלתי מוגבל של בן אדם זה החלק העגול שלו, בסדר? החלק המוגבל, השיטתי, הסדור, זה שיודע לקבל סמכות זה החלק המרובע. אז אנשים עם הפרעת קשב, העיגול שלהם יותר גדול מהמרובע שלהם. בסדר? מאוד פשוט. אני רוצה לפתוח משרד תיווך. אני צריך 2 עובדים. אחד שיגיע כל בוקר בזמן, שימלא את הפרטים הקטנים, את האותיות, את המספרים המעצבנים. אני צריך את הבן אדם הזה, אחרת המשרד יקרוס. אני גם צריך אבל את זה שידע לקפוץ מפה לשם, לסגור עסקאות, לעשות 8 דברים בבת אחת. אני גם צריך אותו. עכשיו, מה קורה כשאתה שם את הילד הזה בישיבה? הוא לומד שהמסגרת, או בתלמוד תורה, לא משנה, שהמסגרת המרובה של החיים זה דבר מעצבן, זה דבר שצריך להיזהר ממנו. העיגול מסתכסך עם המרובה. עכשיו אני עובד נוער, בא לעבוד עם הנער, אסור לי שהוא יתפוס אותי בתור העיגול המסוכן. אתה כמו זה שלא הכין את קריאת התורה ועושים לו ככה וזה. אבל, אוקיי. זה בסדר, זה גורם לך הנאה, אני זורם איתך. אוקיי? התפקיד שלנו, א', לשווק לו את הריבוע, שהריבוע הוא מאפשר,
כן? שהחירות באה מהחרות, שאין לך בן חורין אלא מישהו כן מוגבל. זה דבר ראשון. דבר שני, אנחנו צריכים להתחבר אליו, אנחנו צריכים לדעת לא להיכנס לפינות שאליו נכנסו, שעליהם נכנסו אנשים שקדמו לנו. לפניכם הרבה אנשים עשו הרבה דברים. אתם צריכים להגיע ולהתחבר, לראות את הנקודה הפנימית של הבן אדם, וזאת נקודה שהיא מאוד מאוד משמעותית, כי היא תלווה אותו בכל החיים, במפגש שלו עם גבולות, במפגש שלו עם סמכות, במיוחד בגיל הנעורים שהנער צריך ללמוד את המושג אני לא יכול. בן אדם עם הפרעת קשב, הכוח הכן שלו, אני יכול שלו, מאוד מאוד גדול. אבל בשביל להסתדר בחיים אני צריך גם לדעת איפה אני לא יכול. והנקודה הזאת חלשה. אני חייב לסיים לפני ולא לתת לך את התענוג לקטוע אותי באמצע. אבל תסתכלו כמה זה מטריד אותנו. לי עכשיו, בלייב, נכון? להיות מוגבל זה דבר שמגביל. זה דבר שהוא מאוד קשה. מצד שני, הוא דוחק אותי להכניס רעיון גדול בזמן קצר, וזה קורה. נכון? זה הסיפור של האנשים עם הפרעת קשב. זה הכל. תודה רבה. רגע, יש לי 20 שניות, שנייה. אני אעשה את הרעיון של הרב שלמה. אני נמצא בענף, לא תמיד אני מצליח להגיב, אני משתדל לקרוא. זה חייב לומר שאני עובד הרבה שנים עם נוער בסיכון, אני עובד מעצרים עם בני נוער. אני שמח להיות בקבוצה הזאת, קבוצת איכות, אני לומד ממנה הרבה.